מה קורה חברים? כאן עידו ביאללה, והיום אנחנו בסרטון חדש חברים. היום אני הולך להראות לכם, לעשות לכם אנבוקסינג מסוים להרבה מאוד דברים, כן, שקניתי היום בכנס שהיה. לא ראיתי הרבה אנשים, אני חייב להודות. הנה הפופ הזה של האוטוצירפטור מהסרטים של ג'ורסיק וורד. בואו נפתח אותו, נראה לכם איך הוא נראה. אני חייב להודות, פתחתי את הקופסה לפני. הקופסה קצת עם ארור, אבל לא נורא. ווואו, פשוט תראו איזה יופי של פופ חברים. סטנד, כמובן שהוא יעמוד. זה כל כך מדויק לסרטים וזה כאילו יחסית מדויק. כאילו, בכל זאת. וכמובן שזה לא הסוף של הסרטון, כי כמובן שקניתי עוד דברים מהכנס בחנות, כמובן. רגע, בוא נכניס אותו לפה. או יופי, לפנים. והבאתי איתי חבילה של Shrouded Fable ושתי חבילות של הסט החדש Destin Rivals. אני דווקא אתחיל מ-Shrouded Fable. אני חייב להודות, שמעתי זה סט, יווארדי איזה סט. שמעתי זה סט מטורף האמת. סט חגיגי, לא סתם. קודם כל, חשוב, קוד קלף אחד להתחלה. נחשו את האנרגיה. אני אומר מים. לחימה. אוקיי, לחימה. הם סטאפול, זובת, דסקל, הם קופנט, אחד לפני קופראז'ה, הם ג'מיני סיקרט, משהו כזה, לא זוכר איך קוראים לזה. הם דסיג'וואי, סלידרווינג, האונדום, ריברס הולו, זורק ריברס הולו, והקלף האחרון שלנו הוא קופראז'ה הולו. לא יצא לנו כלום, אבל יש לנו שתי חבילות של Destin Rivals. בואו נתחיל עם החבילה הראשונה שלנו, עם איתן והוהו על זה. קודם כל, חשוב, קוד קלף אחד להתחלה. נחשו את האנרגיה חברים. אני אומר אש, מים, סבבה, בואו נראה. ביוזל, השואל הזה, פוריגון, לא סתם פוריגון, פוריגון של תמרוקת, הסודורודו של איתן, קופינג, ג'ובאני, ארקניים, הבומה סנואו, טוד סקול, ריברס הולו, פיבס, והקלף האחרון שלנו הוא ארטיקונו הולו. סבבה. וחבילה האחרונה שלנו. הסרטון הזה נגמר מהר, אני לא רוצה שזה ייגמר. לא רוצה שזה ייגמר בלי היט מסוים. אני רוצה מאוד את המיוטו של הסט הזה. בא לי מיוטו, אני רוצה מיוטו. קוד קלף אחד להתחלה. נחשו את האנרגיה. אני אומר אש. יש, ניחשתי את האנרגיה, let's go. הם אלקטרבאז, גיבל, סקרמורי, סמוליב, ג'וד, לא זוכר איך קוראים לו, זה ג'אז', סליחה, פורטרס, פלוזל, הם רוטון, וואו, חברים, אלקטרייק אוטרר, וואו,
איזה קלף מדהים. יש עוד משהו מאחורה? יש עוד קלף מאחורה, והקלף הבא אחר כך. גורביס או לא, אבל חברים, אלקטרייק אוטרר, חברים. כוכב זהב אחד, חברים. וואו, איזו שליפה. תראו איזה קלף יפה. אני אראה לכם אותו במצלמה. תראו איזה קלף יפה. פשוט יצא לנו פה. איך אני אוהב את הקלף הזה. וואו. חברים, זה לא המיוטו. וזה לא מיסטי. עם פסיידק, אבל זה קלף מטורף לא פחות. ומגניב ממש. חברים, זה היה הסרטון. מקווה מאוד שנהנתם. נתראה בפעם הבאה. ביי!